כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבור בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו היכו שורשים. משום הפרשה הזאת, היות והיא כל כך דרמטית וכל כך יוצאת דופן מהרבה מאוד חללים במדינת ישראל, נדמה לי ש23,000 חללים, המקרה הזה מחזיק 60 שנה. זה שייך לתקופה מסוימת שהיום, עם כל מה שיש, קשה להבין את זה. 61 השנים שחלפו לא יקחו את הכאב, הן רק מחדדות את השאלות הקשות. הכרתי טיפותיו של הגשם, נקבות בתוכי. יורדות מתחתיי והרוח. הזיכרון שלי כנראה הוא סלקטיבי ואני לא יודעת אם אפשר לסמוך עליו. על מה כן אפשר לסמוך? אני הייתי אז בלשכת הרמטכ"ל, קיבלנו את ההודעה שהסורים מחזירים את הגופה שלו לפנות ערב. ולרגע יכולתי לנגוע בקצה הכל. בשבוע שעבר הגיעה קבוצה של אנשים בשנות ה-80 לחייהם אל צפון הגולן למה שיהפוך בקרוב לשביל אורי אילן. יש פה איזה בניין שהכניסה של היחידה שלו הייתה לכיוון דרום. תראו, כתוב פה שביל אורי אילן, כתוב לא בגדנו, לא בגדתי, לא בגדנו. חבריו לקבוצת שיבולים מקיבוץ גן שמואל פסעו עם אחיו בעקבות תחנות חייו האחרונות. רגע לפני שיצאו לשטח הם העלו זיכרונות ממי שגדל איתם מבית התינוקות בקיבוץ ועד הגיוס לצבא והפך למיתוס שהתאבד בכלא הסורי. לפני שיצא למבצע, אז אני זוכרת שהוא עלה בכיוון לכביש הראשי ואמר לי ככה, שלום בשקה, ונפנף ביד. ומאז שאני נפרדת מאנשים, אני משתדלת לא להסתכל לכיוון הכביש שהם עוזבים. זה היה בליל 8 בדצמבר 1955. אורי וארבעת חבריו לחוליה יוצאים ברגל מקיבוץ דן כדי להחליף סוללה במתקן ההזנה הזה שנמצא על עמוד טלפון בצפון הרמה הסורית. הם חולפים בין מוצבי אויב ומתגלים לא רחוק מקיבוץ כפר סולד. הם מופרדים ומועברים למעצר בקונטרה ובחלה אל מה זה הידוע לשמצה. אחר 35 ימים רצופים בעינויים קשים נשבר אורי אילן. הוא נמצא תלוי בתאו ללא רוח חיים. זה לא הייתה הפתעה כל כך גדולה, כי פחדנו שזה מה שיכול לקרות, הוא גם דיבר על זה. הוא אמר הרבה כבר בתקופה שהוא היה בצבא, הוא אמר, אם חייל נופל בשבי, והוא רוצה לשמור על הסודות של הצבא, אין לו ברירה, הוא חייב להתאבד. גופתו מועברת עוד באותו היום דרך גשר בנות יעקב לבסיס במשמר הירדן. בחדר נמצאים הרמטכ"ל משה דיין ונאורה הרלשית שלו. כשהם מסירים את בגדיו כדי לבדוק את הגופה, נושרים תשעת הפתקים האלה שבהם מספר אילן את הסיפור כולו. לא בגדתי, התאבדתי. אורי אילן ניקב מסרים קצרים על גזירי נייר. אחר כך, כפי שאתם יודעים, דיין בא ללוויה ורצה לתת את הפתקים לפייגל, לאמא שלו. וכל הסיפור ידוע לכם, היא לא רצתה לקבל אותם, זה הוא כתב את זה לצהל, הוא לא כתב את זה לי. ביום שאורי מת, נסגרו התריסים בבית משפחת אילן, קבע הרדיו, וזה הייתה ילדות אחרת לגמרי. בבית בגן שמואל נותרו אח ואחות בני 11 ו-12. שמעון וחנה שגדלו בצל הידיעה של אימם פייגה אילנית שהייתה חברת כנסת, נתנו הסובייטים את האפשרות לשחרר את בנה משביו. אלא שהיא ענתה בנחרצות, או כולם, או אף אחד. אני לא כל כך רוצה לחשוף את הרגשות שלי, ובוודאי שזה מעשה קשה וזה זיכרונות קשים, וילדות שלו הייתה כל כך קלה. שאמא שלי אמרה שהמשפחה שלנו לא משאירה ירושה, היא משאירה מורשת. הרבה מאוד מילים נכתבו ונאמרו על המסר לא בגדתי, על ההתאבדות ועל שאר חברי החוליה שנחשבו שנים ארוכות לבוגדים. מעט מאוד נאמר על מי שאיבדו אח, שהפך בעל כורחו לסמל.
סמל שהעדיף ליטול את חייו מלהסגיר סוד. זה לא קל וזה כבד מאוד על הכתפיים. בניתי הגנות, מגננות. אני משתדלת לא להתקרב לזה. אני אגיד לך ממה אנחנו קרוצים. אני התחתנתי, אמרתי לנעמי, את מקבלת את השם אילן. ים של חובות, אף זכות אחת. לא ננצל את זה לשום דבר. כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבור בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו עיקו שורשים